היי חברים, רוני ריינברג מהעמותה לחקלאות מודרנית. אני מודה לכולכם שהצטרפתם אלינו בכנס המדהים הזה, ורוצה לספר לכם קצת על חלבון אלטרנטיבי בישראל. אז כמה מילים על העמותה שלנו, העמותה לחקלאות מודרנית, Modern Agriculture Foundation. העמותה מאמינה שאפשר לשנות את צורת המזון שלנו, ככה שהוא יהיה הרבה יותר ידידותי לבעלי החיים ולסביבה. תוכלו למצוא את העמותה בדף האינטרנט שלנו, בדף הפייסבוק, לינקדאין, בדף היוטיוב שלנו, יש לא מעט סרטונים אינפורמטיביים על נושא חלבון אלטרנטיבי. יש לנו שתי קבוצות וואטסאפ מאוד מאוד פעילות, אחת בנושאי השקעות בחלבון אלטרנטיבי, והשנייה בנושאי חדשות, משרות, עדכונים, סמינרים וכו. כל הקבוצות הן קבוצות שקטות, לא חופרות יותר מדי מה שנקרא, ומאוד מאוד מעניינות. בואו נמשיך. אז ככה, בואו נדבר רגע על תחום החלבון האלטרנטיבי בישראל ואיך הוא התפתח בשנים האחרונות. ב-2014 היו בארצנו הקטנטונת בסך הכל 4 חברות של חלבון אלטרנטיבי. וכשאני מתייחס לחברות חלבון אלטרנטיבי, הכוונה היא לחברות שמתעסקות אך ורק בחלבון אלטרנטיבי ולא בדברים נוספים. אז זאת הייתה התמונה ב-2014. 3 שנים אחר כך, ב-2017, כבר אנחנו מדברים על 13 חברות שקיימות בארץ. ועכשיו ב-2020, כבר מדובר על מעל 40, כ-42 חברות, וכל יום ממש צצה חברה חדשה. וזה רק סטארט-אפים בתחום החלבון האלטרנטיבי, יש עוד מעל 50 חברות אחרות, כמו שטראוס, תנובה, סגב, אחרות, שמתעסקות גם בחלבון האלטרנטיבי וגם במוצרים אחרים. איך התעשייה הזאת מתחלקת? בראש ובראשונה, מעל 50% מהמוצרים הם מוצרים מבוססי צומח. הקבוצות היותר חדשניות וחדשות בתעשייה הן מתחום הבשר המתורבת, קצת מעל 5% מהחברות, בתחום הרכיבים החדשניים, כן, חברות סטיילי נובופור, צ'יקפי ואחרות, שמייצרות לנו חלבונים נהדרים. בעולם של חדשנות בתחום החלב והביצים, אנחנו נראה כ-6% מהתעשייה, ו... צורות חדשניות ליצירת תחליפי בשר, עוד כ-10% מהשוק, ואנחנו עדיין רואים שהחלק הדומיננטי הוא עדיין מוצרים מן הצומח, ושאר הסגמנטים הולכים וגדלים. מבחינת השקעות, אני שמח לבשר שלא מזמן, חצינו את רף $200 מיליון בהשקעות בסטארט-אפים בתחום הזה בישראל, וכל ההשקעות האלה, הם רובן המכריע, קרה ב-8 שנים האחרונות. מבחינת פוטנציאל שוק, בואו נדבר קצת על פוטנציאל שוק. רוב הנתונים שאני מציג הם נתונים מהשוק האמריקאי, שם המידע נאסף בצורה יותר מסודרת. כשאנחנו מדברים על סגמנט המוביל בעולם תחליפי החלבון, אנחנו מדברים כמובן על תחליפי החלב. חלב שיבולת שועל, חלב שקדים, חלב סויה, חלב חומוס, כל המוצרים החדשניים שנכנסים, ומקורם כיום רובם ככולם מן הצומח. מדובר על נתח שוק אדיר שרק הולך וגדל, כיום הוא עומד על כ-14% מכלל מוצרי החלב, נקרא לזה ככה, שעומדים בסופרמרקטים, שזה נתון מדהים. אם אנחנו מסתכלים על הסגמנטים האחרים, כמו בשר, אז מדובר פה על נתח שוק הרבה יותר קטן מכלל השוק. אם מסתכלים על כלל השוק, אז מעולם תחליפי החלב מדובר על 2%, אבל אם מדובר רק על הריטייל מיט, אז אפילו יורד לכיוונים של 1%. לכן אפשר להסתכל על פוטנציאל השוק פה, בהנחה שבאמת באים עוד ועוד מוצרים טובים לשוק, כמו Beyond Meat ו-Impossible ו-Perfect Day, וכל החברות המדהימות האלה שמפתחות עוד ועוד מוצרים בעולם ובארץ שלנו, עם כל החברות המדהימות שהולכות ומתפתחות פה בארץ. אפשר לדבר על פוטנציאל שוק של כ-12 מיליארד דולר שקיים כבר היום, נכון להיום. הנתונים מדברים על זה ששוק תחליפי החלבון הכללי בעולם הוא בסדר גודל של $10 מיליארד, כשהשוק האמריקאי הוא כמחצית, הוא באזור $5 מיליארד. מדברים על זה שתוך בין 10-15 שנים אנחנו כבר חוצים את רף $100 מיליארד. זאת אומרת, השוק הזה עולה במספרים דו-ספרתיים גדולים מאוד, ובהחלט יש פה פוטנציאל אדיר. כל השחקנים המרכזיים בשוק זיהו את זה, אם זה בארץ, אז אנחנו מדברים על השקעות משטראוס, מתנובה, מנסלה, מטרה, מעוד כל מיני חברות שמתעסקות בתחום החלבון האלטרנטיבי, וגם בעולם, אם מסתכלים על השוק האמריקאי, אז כל השחקנים הגדולים בתחום הבשר והחלב מושקעים בתחום החלבון האלטרנטיבי. כמובן, דוגמה קלאסית היא טייסון פודס,
שמושקעת, חברת הבשר השנייה בגודלה בארצות הברית, היא מושקעת פה בסטארט-אפים בישראל וגם בארצות הברית, מאוד מעניין אותם, והם באמת רואים בתחום הזה פוטנציאל גידול אדיר. אוקיי. סדרי גודל ככה, אנחנו היום מחברים בין עולמות קצת של ביוטק, פארמה, מדעי החיים וחלבון אלטרנטיבי. החברה הישראלית המובילה בתחום הפארמה היא טבע, ושווי שוק שלה היום, אחרי הירידות הגדולות של השנים האחרונות, הוא כ-10 מיליארד דולר. חברת ביונד מיט, אוטוטו עוברת אותה, היא כבר עברה אותה. כשהתחלתי לחשוב על השקף הזה, הם היו יותר, הם קצת ירדו לאחרונה, אבל הם באזור ה-8 מיליארד דולר. זאת אומרת, אנחנו מדברים על עובדה מדהימה. יש היום חברת המבורגרים וחלבון אלטרנטיבי אחר, כן, אבל מוצר הדגל שלה הוא המבורגר, ששווי השוק שלה זה לחברת פארמה גדולה. אוקיי? זה מדהים. זה נתון שלפני כמה שנים אפשר היה רק לחלום עליו. אוקיי, אז דיברתי, הזכרתי את הנושא של מדעי החיים, ביוטק, פארמה וכו'. יש המון המון קווי דמיון בין התחומים. אני עצמי מגיע מעולם הפארמה, יש לי 16 שנות ניסיון בפיתוח מוצרים פארמצפטיים. אני מוצא המון המון קווי דמיון לתחום הפודטק ולעולם החלבון האלטרנטיבי, ואני בהחלט מאמין שאפשר ליצור סימביוזה אדירה בין שני התחומים, גם ברמת האנשים, גם ברמת החברות, וזה מה שנטע ואני מהעמותה לחקלאות מודרנית בעיקר עושים. חיבורים, מחברים שחקנים מעולם הפארמה, מעולם הביוטק, חומרי הגלם, לעולם של החלבון האלטרנטיבי, שהוא עולם יחסית צעיר וזקוק למשאבים שכבר קיימים בעולם עולמות המדעי החיים האחרים. אתן לכם כמה דוגמאות. חברת RSNES, שהיא אחד הספונסרים שלנו לכנס, היא חברה שהיא בשנים האחרונות עסקה במתן שירותים מעולים לחברות פארמה, ביוטק, מדיקל קנאביס ומדיקל דווייסס, בתחום הרגולציה, הנדסה וכו'. ולאחרונה התחילו להתעסק חזק מאוד בתחום הפודטק, וספציפית בתחום החלבון האלטרנטיבי. כנ"ל חברת GSAP, סיגלית פורטנוי, בהובלת סיגלית פורטנוי, נכנסת מאוד מאוד חזק לתחום. יש לנו שתי הרצאות מהחברות האלה היום בנושאי רגולציה והנדסה. אני פונה מפה לכל חברות החלבון האלטרנטיבי שנמצאות בשלב מוקדם וצריכות ייעוץ ברמה גבוהה או אאוטסורסינג ברמה גבוהה, תפנו לחברות האלה. זה חברות שיש להן המון המון ניסיון, גם באיכות, גם ב-GMP, גם ברגולציה, עבדו עם ה-FDA, יודעים לעשות הנדסה נהדר, והרבה פעמים לעבוד איתם יחסוך לכם הרבה מאוד כסף, כי עשיתם את העבודה באאוטסורסינג ולא הייתם צריכים לזכור אנשים מ-in-house. זה מודל שעובד מצוין בעולם הפארמה ואין סיבה שלא יעבוד בעולם החלבון האלטרנטיבי. גם בעולם התרופות הגלובלי, חברות כמו מרק ונובו נורדיסק נכנסות מאוד מאוד חזק לתחום הזה של חלבון אלטרנטיבי וספציפית בשר מתורבת. יכול להגיד לכם שמרק, אתם מוזמנים להיכנס לאינטרנט ולהסתכל על זה, עשתה הרצאות לחוקרים שלה בנושא בשר מתורבת, היא מציעה מענקים בתחום לפיתוח של ביו-ריאקטורים חדשניים. חברת נובו נורדיסק, שהיא חברה מובילה בתחום הסכרת, האינסולין בעולם, היא גם חזק מאוד בנושא של בשר מתורבת, זאת אומרת אפילו החברות פארמה, הביג פארמה רואות את הפוטנציאל שיש בחיבור הזה בין עולם הפארמה, הביוטק, לעולם החלבון האלטרנטיבי. בואו נדבר קצת על אנשים, כן, תמי היקרה הגיעה מעולם הביוטק ועכשיו היא ה-CTO של חממת הפרסטארט בצפון, יונתן חברנו הטוב שתומך בתעשיית הפודטק, ואנוכי, אני בא עם כל הידע שיש לי, מעולם הפארמה, המון שנות ניסיון גם בטבע, גם בחברות סטארט-אפ, ואני מעוניין לתרום מהידע הזה לחברות המזון החדשות, כי אני מאמין שבאמת הן יכולות להרוויח מזה, יש פה איזה win-win כזה, ואין סיבה שהשילוב הזה לא יצליח. בוא נדבר עכשיו על מספרים. הרצאה שלי מתמקדת בהרבה מאוד מספרים, מעניינים קצת ככה לשים דברים בסדר הנכון. כלל האוכלוסייה בעולם, 90% מהאוכלוסייה העולמית הם לא טבעוניים ולא צמחוניים, אוקיי? אנחנו פונים אליהם, זאת אומרת ההרצאה שלנו וההרצאה שלי והכנס הזה, הוא פונה לקבוצה הזאת של האוכלוסייה, הוא במיוחד לתת קבוצה בתוך ה-90% הזה, האלה שנקראת flexitarians באנגלית, בעברית מפחיתנים, קבוצה מאוד מאוד גדולה באוכלוסייה שבאמת מעוניינת בהפחתה של צריכת הבשר, צריכת החלב, והם אלו שצורכים ברובם את המוצרים החדשים והטובים שיש. לדוגמה, מנתונים של חברת אימפוסיבול, הם טוענים שמעל 90% מהצרכנים של ההמבורגר אימפוסיבול הם לא טבעוניים או צמחוניים, שזה נתון מדהים. כן? אנשים שבאמת רוצים המבורגר שהוא like the real thing, אבל מהצומח הולכים וקונים את האימפוסיבול.
אני לא צריך לספר לכם כמה החברה הזאת מתפתחת ואיך השווי שלה גדל בשנים האחרונות. קצת על טרמינולוגיה, מאוד מאוד חשוב לי. רוב העולם מפסיק להשתמש במונח טבעוני, אוקיי? כיום המוצרים מבחינת סימון בעולם, כ-35% מהמוצרים שהם plant-based, מסומנים בטיווי vegan או vegetarian vegan וכאלה, ויותר הולכים לכיוון של ה-plant-based terminology, זה משהו שלאנשים קצת יותר קל לאכול, תרתי משמע, ולכן זה גם הכיוון שאנחנו הולכים אליו, יותר משתמשים במונחים כמו חלבון אלטרנטיבי ו-plant-based, ופחות במונח טבעוני או ויגן. בואו נדבר על תעשיית החלב ותחליפי החלב, הזכרתי את זה קודם, שפחות או יותר 14 מתוך 100 מוצרים שנמכרים בסופרים ברחבי העולם, הם תחליפי חלב. אוקיי? הנתונים האלה מארצות הברית, אבל הם די דומים בשאר העולם, גם בארץ. זה גודל השוק. כשאנחנו עוברים, לעומת זאת, לעולם של ההמבורגרים, עם כל הבאז שיש סביב ביונד, וסביב אימפוסיבול ואחרים, והסנסיישונל של האחרונה הגיע לארץ, אחד מתוך 100 מוצרים קפואים בארצות הברית בסופרים, הוא לא מן החי. אם אני הולך לעולמות של הגבינה הצהובה סטייל, זה כבר אחד מתוך 200. ואם אני הולך לעולמות של מה שקרה פסטרמה דליקאץ, אנחנו כבר מדברים על אחד מתוך 1,000. זאת אומרת, עם כל העלייה והגדילה של המוצרים שהיו בשנים האחרונות, עדיין השוק הזה נמצא בתחילת דרכו, וזו ההזדמנות לעלות על העגלה, לשנות את השוק הזה, וגם להרוויח הרבה מאוד כסף למי שזה מה שמעניין אותו בשנים הקרובות מהתחום. ובאמת הרבה מאוד חברות הבינו את הפוטנציאל שיש פה, שבהינתן מצב שיהיו מוצרים טובים בשוק, יהיו הרבה מאוד צרכנים, וגם השחקנים הגדולים וגם השחקנים הקטנים, זה הכיוון שהם הולכים אליו. אוקיי, בואו אני רוצה לשתף אתכם בפרויקט ש... קרוב לליבי מאוד, ואני מוביל אותו בעמותה, ביחד עם חברת Leading Edge Consultant, חברת ייעוץ אסטרטגי. אנחנו זיהינו מחסור בתשתיות ייצור לחלבון אלטרנטיבי בישראל, ובעצם בנינו מודל של אתר ייצור צד ג', מה שנקרא באנגלית CMO, זה נשמע יותר סקסי, Contract Manufacturing Organization. אנחנו רוצים להקים בישראל אתר ייצור כזה, ראשון מסוגו, שישרת אך ורק את עולם החלבון האלטרנטיבי, והחבר'ה מלידינג אג' רבי ואסף עשו עבודה נהדרת בהובלת רובן אולמנסקי ויצרו מודל עסקי לעניין. מי שרוצה לשמוע עוד פרטים מוזמן לפנות אליי, אני לא אספר עכשיו את כל התוכנית. קראנו לתוכנית The Flower, כי באמת בנינו איזשהו מבנה שהוא מזכיר בצורת פרח. כרגע המיקום המתוכנן שלו באזור קריית שמונה, משום שיש מענקים של המדינה שקשורים לזה. במודל ה-CMO הזה בשירותי המתקן אנחנו מדברים על ייצור בסקלה תעשייתית. לא מדובר בשירותי פיתוח בסקלה קטנה, זה לא מיועד לסטארט-אפ בתחילת דרכו, אלא לסטארט-אפ שכבר עשה POC, כבר הגיע לפרוטוטייפ, ורוצה עכשיו לייצר בסקאלה גדולה, אז האתר הזה מתאים לו. חברת מזון גדולה, תנובה, שטראוס, רוצה להקים עוד קו, האתר הזה מתאים לו. המודל הזה של CMO עובד מצוין בעולמות הביוטק ובעולמות הפארמה, אין סיבה שהוא לא יעבוד גם טוב פה, יש הפחתה משמעותית מאוד בסיכון על החברה הצעירה, ואני ממליץ לכם לשקול את המודל הזה בשנים הקרובות. יש עוד מגוון שירותים שה-CMO הזה נותן, ואחד החשובים ביניהם הוא כל מה שקשור לנושא PR, אנחנו רוצים למצב את ישראל כמעצמת, מעצמת או מעצמת, איך שלא אומרים, ייצור ולא רק פיתוח. זאת אומרת, אנחנו באמת אלופים בסטארט-אפים, כן? 4 מתוך 8 החברות הבשר המתורבת הראשונות בעולם הם ישראליות, שזה מדהים. עדיין, צריך לייצר את זה, וצריך לייצר את זה בסקאלה גבוהה, רק בסקאלה גדולה, רק כך באמת יקרה השינוי. ובשביל זה צריך תשתיות ייצור. יכול להגיד לכם שההתעניינות היא אדירה מרחבי העולם, פנו אלינו לא מעט גורמים שרוצים לקחת חלק בפרויקט הזה, ואנחנו מקווים שבמהלך שנת 2021 הוא יהפוך להיות משהו רשמי, ובהחלט יקום באזור הצפון אתר ייצור שנותן שירותים כאלו בסקאלה גדולה לשחקני המזון השונים בעולם החלבון האלטרנטיבי. כמה מילים על בשר מתורבת, אי אפשר בלי, כן, בכל זאת התחום שהמוביל נקרא לזה מדעית, או המורכב מבחינה מדעית, יש לכם פה מספיק הרצאות במהלך היום שמספרים לכם איך עושים את זה, אז אין צורך שאני ארחיב, אבל פרויקט אחד שאנחנו לקחנו על עצמנו, הוא הוזלת רכיבי מדיום הגידול של בשר מתורבת. מרביתכם בטח יודעים שהיום לייצר בשר מתורבת זה יקר, אוקיי? חומרי גלם הם יקרים מאוד, גם הציוד כמובן, אבל העלות העיקרית מגיעה מחומרי הגלם שהם משמשים בתהליך ליצירת תרביות התאים, רכיבים שונים,
ומכל מיני סיבות הם יקרים מאוד. חלק מהרכיבים הם אנזימים או חלבונים כמו אינסולין, חלק הם מדיום גידול עצמו כמו אסנצ'לייט, חומצות אמינו כמו אלארגינין, שהעלות שלהם לא כל כך גבוהה, אבל עדיין יחסית עם יקרת המוצר, ומעל כולם פקטורי השיעתוק השונים, תלוי כמובן בבעל החיים אותו אנחנו, תרבית בעל החיים אותה אנחנו מגדלים, אבל דוגמה FGF2 ו-TGF-Beta, אלה מוצרים שהעלות שלהם לגרם היא מיליוני דולרים, והסיבה העיקרית לזה היא שחברות המזון רוכשות אותם עדיין בגרייד שהוא גרייד פארמה. והפרויקט שלנו בעמותה, אני ביחד עם כל מיני גורמים בשוק, אבל מעל כולם, מרק, אנחנו רוצים להוזיל את העלויות משמעותית. אם זה על ידי capacity גדול, שבו אנחנו נרכוש כמות גדולה, ונאפשר לשוק הישראלי ולשוק העולמי לרכוש באמת כמות גדולות במחירים מוזלים, או אם זה על ידי שינוי ספציפיקציות של המוצרים הקיימים, מפארמה גרייד לפוד גרייד, מה שבאופן אוטומטי יוריד את העלות בסדרי גודל רבים. אז זה פרויקט שבהחלט ב-2021 אנחנו הולכים לקחת, ואני מזמין כל אחד ואחד מכם שרוצה לקחת חלק בפרויקט הזה, לפנות אליי או לנטע. זה פרויקט סופר חשוב כדי להפוך את הבשר המתורבת למוצר שזמין לכולם. פה קצת הרחבה על הנושא הזה, אין לי מה יותר מדי לדבר בנושא הזה, זה הסיבה עם הפארמה גרייד. ובעצם אם אנחנו, כולם מדברים, כדי להכיל 10% מהאוכלוסייה בבשר מתורבת ותחליפי בשר אחרים, אנחנו צריכים להגיע, להציב לעצמנו יעד, שאנחנו נוריד את המחיר לפחות ב-90% עד 2025. וכדי לעשות את זה צריך שיתוף פעולה של כולם. צריך שיתוף פעולה של non-profits כמו שלנו ו-GFI הנהדרים. צריך שיתוף פעולה עם חברות חומרי הגלם כמו מרק ואחרים. ושיתוף פעולה בין חברות הבשר המתורבת עצמן שישתפו, שידברו ביניהן, אם זה דרכנו ואם זה ישירות, כדי להוזיל את העלויות של הרכיבים האלו. אוקיי? אנחנו לא נוכל להמשיך לעבוד בעלויות המאוד מאוד יקרות, זה לא יאפשר לנו ייצור בביו-ריאקטורים בסקלות של 20,000 ליטר או 200,000 ליטר, כמו שהסקלה התעשייתית מתוכננת להיות. סליחה. אוקיי. עוד משהו שאני שמח מאוד לבשר לכם, העמותה לחקלאות מודרנית בראשותי ביצעה בחודשים האחרונים פרויקט מדהים, שבו לקחנו את כל החברות בישראל, חברות שהן רק חלבון אלטרנטיבי, או חברות שהן גם חלבון אלטרנטיבי, חברות שנותנות שירותים לחלבון אלטרנטיבי וכו', פשוט מיפינו אותם, ואני שמח מאוד לבשר לכם שבימים הקרובים כולכם תקבלו עותק של המיפוי הזה, הוא מיפוי מאוד מאוד גרפי, שמאפשר לכל סטארט-אפיסט צעיר, או כל אחד שרוצה להיכנס לתחום הזה, לקרוא ולהכיר את התחום מאוד מאוד בקלות. לא מדובר באיזה קובץ אקסל, דאטאבייס או משהו כזה שאתם יכולים לחפש, אלא ממש בחוברת עבודה, הנדבוק, שישב אצלכם על השולחן במשרד, ותוכלו להכיר את כל השחקנים בשוק הישראלי. הגרסה הראשונה שלו תגיע אליכם ממש ממש בקרוב, היא יוצאת בעצם ביחד עם הכנס שלנו, וזה הולך להיות מדהים. אוקיי. מה קורה שנה הבאה? שנה הכנס, אנחנו החלטנו לעשות אותו מקומי. כל הקהל שלנו, רובו ככולו קהל ישראלי, היה חשוב לנו לחבר באמת את הקהל המקומי ולהראות שאפשר לשתף פעולה בין גם תחומי מדעי חיים שונים עם עולם הפודטק, עולם החלבון האלטרנטיבי. בשנה הבאה, היעד שיצבנו לעצמנו הוא להפוך את הכנס הזה לכנס בינלאומי, שיהיו בו מעל 1,000 אורחים מרחבי העולם, שיבואו ויראו את ישראל בשיא תפארתה מבחינת סטארט-אפים, אבל גם מבחינת ייצור, מבחינת יכולות ייצור. יש התעניינות גדולה מאוד בכנס הזה, כבר זרקנו את זה לכל מיני גורמים. אנחנו נשתף פעולה עם שחקנים נוספים בעולם הזה של החלבון האלטרנטיבי והנון-פרופיטס. הוא יהיה יותר מיום אחד, הוא יהיה כנס שיערך באחד המלונות במרכז הארץ, וזה הולך להיות מדהים. אני מזמין כל אחד ואחד מכם שמעוניין להיות ספונסר בכנס בשנה הבאה, לפנות אליי או אל נטע, ונתחיל לדבר על שיתוף פעולה ועל פרסום בעניין. אני יכול להגיד לכם שזה הולך להיות מדהים. אוקיי, אני חייב מילה להגיד על היברידים. זה לא דובר יותר מדי היום, אבל יש מילה שאתם צריכים להכיר. Alternative Protein, צירוף מילים יחסית חדש לרוב השחקנים פה, כן, של השנים האחרונות. בשנים הבאות יבוא גם המונח היברידים, וילך ויתפוס תאוצה. עכשיו, להיברידים יש שתי משמעויות מרכזיות. אחת היא באמת שילוב של מוצרים חדשניים בתוך מוצרים מן הצומח. לדוגמה, לקחת תאי שומן ולהכניס אותה, תאי שומן שגדלו בביו-ריאקטור הכוונה, בתרביות תאים, ולשלב אותם בהמבורגר צמחי.
זה היבריד אחד. יש עוד טרנד או עוד תופעה שקורית היום בעולם, שאי אפשר לא להתייחס אליה, שמדברת על שילוב של רכיבים מהחי, עם שילוב של רכיבים מהצומח או אחרים, זאת אומרת הפחתה משמעותית בכמות הבשר. לדוגמה, אני יכול לתת לכם סתם דוגמה, תדמיינו המבורגר שמכיל רק 10% בשר, בשר אמיתי, אוקיי? 90% פחות בשר וכל שאר הרכיבים הם צמחיים. המוצרים האלה, הם כבר מתחילים לעבוד עליהם, הם נמצאים בפיתוח ואנחנו נראה אותם בשווקים בשנים הקרובות, הם לא מיועדים לטבעונים או לצמחונים, זה נכון, אבל בהחלט אי אפשר להתעלם מהתופעה הזאת. אוקיי. עכשיו הגענו לשלב התודות, אני בראש ובראשונה רוצה להודות לכל הספונסרים שעזרו לנו להרים את האירוע המדהים הזה. קודם כל, מקס ובלה סטיין, זאת קרן שתרמה לנו את הסכום הראשון כדי שנוכל להתחיל. אני מודה להם מקרב לב, מייקל, תודה רבה על התרומה המדהימה שנתת לנו כדי שנוכל להרים את הכנס הזה. בנוסף לזה יש לנו ספונסרים מקומיים ובינלאומיים, ריינולד כהן, לידינג אג' קונסלטנט, קובינגטון, תסגיב, ארס נס, חממתי נגב, BPL Biologics, ביופורום שעזרו לנו לארגן את הכנס הזה, תודה רבה לכם, טטרסנס, פוד נקסט, ג'יסאפ ו-IFF פרוטרום, כל הספונסרים האלה, אנחנו מאוד מאוד מודים לכם על התרומה שלכם להרמת האירוע הזה ומקווים לשתף פעולה גם בשנה הבאה. אוקיי, מילה אחרונה על העמותה, העמותה שלנו היא עמותה שמתקיימת מתרומות, אוקיי? התקציב שלנו הוא לא גדול, אנחנו מאוד... ראיתם, יש לנו הרבה פרויקטים ורוצים לעשות המון דברים. אני מזמין כל אחד מכם שמעוניין להיכנס לאתר האינטרנט שלנו ולתרום לנו. כל תרומה תתקבל בברכה. אנחנו באמת רוצים להפוך ולהיות איזשהו איגוד של חברות החלבון האלטרנטיבי בישראל ולקדם את התעשייה כמכלול. אני מאמין שארגון נון פרופיט כמונו וכמו GFI יכולים לראות את התמונה הרחבה יותר ולהוביל את השוק הזה למקומות מדהימים. לכן אני מזמין אתכם להיכנס ולתרום. או לפנות אליי ואל נטע ישירות, בכל מה שקשור לאפשרויות של ספונסרשיפ ותרומה. זהו, אני אשמח לענות על שאלות. תודה לכולכם שהגעתם, ואל תשכחו, יש פרסים בסוף היום. ביי.